שם ביער ירק רק בית ספר די חמוד, זה בית ספרו של בר אילן ומשהו שם חשוד. השמיניסטים מגיעים תמיד בכמויות, נכנסים לכל השיעורים והתפילות. פים פם פם, מי זה בא לבית ספר בזמן? פים פם פה, התחילה תפילה והוא כבר פה. פים פם פם, מי זה בא לבית ספר בזמן? פים פם פה, התחילה תפילה והוא כבר פה. מסיים את התיכון, זה מרגיש לא אמיתי. גנבתי לו טרקטורון במסע הישראלי. זה לקח הרבה זמן, אחרי 6 שנים גומר. סוף שנה נעלם, לא תראו אותי יותר. בבוקר שוב לוחץ לו את היד ומתקדם לתוך הבית ספר. לא היה מניין בתפילה, זה ככה כבר באמצע ספטמבר. מתן התגייש מאוכזב, רב שרגא מחייך, זה חשוד. ששו מנסה להסתיר אבל נגמר לו כבר הריפוי. אין פה כלום, זה המצב, תביאו לי נייר עכשיו. אם כל היום גמרא לומדים, אז את הגמר לא מנצחים. מעשן ושותה, אני אף פעם לא לבד. במקום ללמוד בשיעור אני תמיד מביא ברק. זה לקח הרבה זמן, אחרי 6 שנים גומר. סוף שנה נעלם, לא תראו אותי יותר. מעשן ושותה, גנבתי לו טרקטורון, שמינית מימי בר אילן. אז סיינוקים על כולם. בגמח כולם עושים את אותו פרויקט, יותר אליטיסט פחות מתכנת. סייבר אף אחד לא נשאר באיתו, כל אחד הוא דפק. בוא ניכנס עכשיו לביו, כולם כאן שפוטים של לידו. שוב ושוב מאיר על כיפות, עושה לי שיעור על בנות. אין נורגות ממש נורא, אז תתרגלו להסעה. ואם למצוא חתן רוצות, תחזרו כבר לנקות, קוד, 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 קוד. מסיימים את התיכון והולכים למכינות. המורים מאוכזבים, כולם במעורבות. מחזור מימי בר אילן, אחרי 6 שנים גומר. סוף שנה נעלם, לא תראו אותי יותר. מסיים את התיכון, זה מרגיש לא אמיתי. פולין אלעד סמינריון ומסע ישראלי. זה לקח הרבה זמן, אחרי 6 שנים גומר. 10 לשלישי כולם באים, אני נודר.